איזה כיף יהיה לו לגדול עם אבא כמוך. אנחנו נרד לאוטו ונצלם אותך נוהג לבד לבד ונגיע למיליון צפיות. מה נראה לך? למה לא צילמת? תקשיבו מהר, אין לי זמן, אני הבן שלכם מהעתיד. אתם חייבים לעזור לי. קיבלנו מיליון צפיות? קיבלת 90 יום שלילה. רגע, איך אנחנו יודעים שאתה באמת אתה? יש לי נקודת חן על... וואו, זה באמת אתה! אבל לא אמרתי איפה. איזו עזרה אתה צריך? אני חייב שתפתחו לי תוכנית חיסכון. אני נוהג בטרנטי משנת 2020. בית החיים שלי, נפתח לך תוכנית חיסכון. כן, כן, תודה! עזבי, הוא לא צריך את זה. הוא יהיה כוכב רשת. לא! אתם לא מבינים! לכל החברים שלי יש כבר בית במאדים! המשכורת שלי בקושי מספיקה לחשבון טלפורט! אבל מה חיסכון עכשיו? איפה נפתח לך חיסכון? הכי טוב? זה חיסכון מיטב דש קיץ. וברגע שאפשר, תחליפו למסלול השקעה במטבעות קוונטיים. זה הדיבור עכשיו. כאילו, יהיה הדיבור עכשיו. זה הדיבור שיהיה בפיוטר פאסט פרוגרסיב. טוב, נעשה לך חיסכון שם. כן! כן! יש לי כבר 200 מטבעות קוונטיים! תודה, אני חולה עליכם. אפשר רגע? כשאתה רואה את נטע באפליקציה, תחליק שמאלה. אל תחכו שגם הילדים שלכם יחזרו מהעתיד. פיתחו להם חיסכון מיטב דש קידס בקלות דרך האינטרנט. לפרטים נוספים לחצו כאן. היי סיגי, ניווט לשנת 2040 בבקשה. שנייה, לפני שאתה חוזר לעתיד, אפשר למסור דש?